צריך להיות תמיד עיר יושבת ליד האגם, אבל השם גינוסר כמעט תמיד מתאר חבל ארץ או את האגם, בניגוד לכנרות, בניגוד לכנר או לכנרת, השם לא מתאר עיר. רק בתקופה הביזנטית, זאת אומרת בתקופת התלמוד, מתייחסים לגינוסר בתור עיר. אבל אין בזה שום הוכחה, כי מאוד יכול להיות שכמו שהיום קראנו לקיבוץ גינוסר על שם האזור גינוסר, אז יכול להיות שבתקופה הביזנטית הם הכירו את השם גינוסר שמתייחס לאזור, והם קראו עיר על שם האזור. מנדל לון בכל אופן היה כל כך אובססיבי לחפש את העיר גינוסר, עד שהוא התפשר על איזה זיהוי של מבית מרחת ביזנטי למרגלות תל כנרות. יש זיהוי אחר שחושבים שאיפה שחיר בית שושה נמצאת, שיש שם קצת שרידים רומים, שם הייתה גינוסר של הבית השני. אני בעד ההצעה של המתרגמת של יוספוס מיוונית, שאומרת כי צריך לקרוא גיני שר, זאת אומרת גני יסר, כי הבקעה הזאת היא כל כך פוריה, כפי שיוספוס מתאר אותה, שהגיוני שבעל השררה, אם זה אגריפס השני שמלך בטבריה בימיו של יוספוס, או בנו של אורדוס, אורדוס אגריפס, או מי שלא יהיה השליט, שומר לעצמו את האדמות הטובות, ולכן גני שר זה האזור שבו נמצאים הגנים של בעל השררה, של בעל המלכות. ומה יוספוס כותב על אגם גינוסר? אגם זה נקרא על שם חבל הארץ שהוא גובל בו. רוחבו 40 ריס ואורכו 100 ריס, ולמרות גודלו מימיו מתוקים וטובים מאוד לשתייה. מי האגם קלים ממי ביצה אחורים וזקים מפני שהחוף סביב האגם זרוע חלוקי אבן או מחוסי חול. המים הנשאבים מהאגם מידת חומם נעימה והם טעימים ממימיהם של נערות או מעיינות. ועם זאת הם נשארים תמיד צוננים מכפי שאפשר היה לצפות מאגם כה גדול. מי האגם אינם נופלים בקרירותם ממי שלג כאשר הוא נחשף לאוויר. וכך נוהגים לעשות בני המקום בלילות הקיץ. מיני הדגים באגם שונים בטעמם ובמראיהם מדגים בכל מקווה מים אחר. נהר הירדן חוצה את האגם, ואנחנו רואים שגם כאן יוספוס נסחף בהגזמות. זה ברושור לתיירות. כן, ממש אפשר להפיק מזה פרסומת לסוכנים באירופה. זה גם של יובי? לא יודע, לא מצאתי את החטבת. לא, זה פיקוס. זה, כן, זה צפטפה. לא, זה כליל החורש נראה לי לפי העלים, אבל לא חשוב, זה, תסתכלו. אוקיי, טוב שדיברנו על זה, טוב שהזכרת את זה. תראי כמה הפיקוס גדול. מה שאומר שהמבנה הזה, שהמקום הזה הוא לא צעיר, ואכן הפילגראוס נבנה בראשיתו בסוף המאה ה-19 על ידי מסדר גרמני קתולי, שעד היום האדמות האלה שייכות... שעד היום האדמות האלה שייכות אליו. אלא שאנחנו יודעים שב-1943 הבריטים מסלקים את התושבים ששייכים למדינות אויב, וביניהם הגרמנים, גם הטמפלרים וגם גרמנים אחרים. מדינת ישראל יורשת את המקום הזה. בשנות ה-60 מקימים כאן אכסניית נוער. בשנות ה-90 הגרמנים בצו בית משפט מקבלים לידיהם בחזרה את הנכס, אבל בתנאי שהם בונים מכספם את אכסניית קרי הדשא הישנה, זאת שעברנו בדרך, ועכשיו אפשר להבין מאיפה הפאר של הכנסייה הזאת. יש כסף זר, למה לא? בואו נתפרע. עכשיו אנחנו נעבור ליד אכסניית קרי הדשא הישנה ונראה איזה פינת חמד היא, והיא פותחת היום כל המקומות של הצליינים, פותחים את, את שעריהם לכל מן דווי. גם אתם יכולים, אם אתם רוצים לראות איך מרגיש רוח נזירי, אז אתם יכולים לפנות אליהם ויערכו אתכם בשמחה, בין 600 ל-800 שקלים ללילה. מכאן...
נמשיך בתוך הבקעה.